99 FM. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. גולן, בוקר טוב. הלו, מה קורה? וואלה, אתה יודע, דיברנו על ביטולי קמפיינים בעקבות המצב הביטחוני. כן. אז אחד הקמפיינים שבוטלו, שהיה צריך לעלות בשילוט חוצות, הוא קמפיין להשקת סדרת הפקת מקור חדשה של אות שנקראת מתים לרגע. נכון, זה עלה לשידור, אתמול דיברנו על שידור מה אפשר. הסדרה עלתה, השילוט לא עלה. מה היה, אתה יודע להגיד מה היה בשילוט? לא. אני חושב שצמד המילים מתים לרגע הוא לא דבר שרוצה לראות על שלט כך. בגלל זה הם ביטלו, לכן נכניס את זה לקטגוריית ובצדק. אז כל הכבוד להם על ההחלטה עם הטעם. פורום משפחות שכולות זה פורום שהוקם ב-95, חברים בו ישראלים ופלסטינים, אתמול הם עלו בקמפיין חזק מאוד, תשדיר שבו נראים ישראלים ופלסטינים אחד לאחרי השני, הם אומרים בעברית ובערבית את המשפט, אנחנו לא רוצים אתכם פה. בערבית זה לנורידו קומהונה, משהו כזה. ככה פעם פלסטיני אומר את זה ופעם ישראלי אומר את זה. ובסוף עולה הכותרת פורום משפחות שכולות, לא רוצה שיצטרפו אליו חברים חדשים. כן, זה, אני ראיתי את זה אתמול באינטרנט, האמת שזה בשניות האלה גם משודר בערוץ 10. חזק, כי אתה לא יכול, לא משנה מאיזה צד אתה בא, מאיזה צד של המפה הפוליטית אתה בא לצפות בתשדיר הזה, אתה לא יכול להתווכח עם אמירה של מישהו ששחל את יקירו. לא משנה אם אתה יהודי, ערבי, שמאלני, ימני, כשמישהו שבאמת שילם את מחיר הדמים של הקיום פה, אתה צריך להקשיב למה שהוא אומר. נכון. מדהים גם כמובן שמי שלא הבין, המשפט בהתחלה כאילו הם אומרים אחד לשני, אנחנו לא רוצים אתכם פה, כאילו בישראלים לא רוצים פה את הפלסטינאים והפוך, ואז כשעולה הכותרת זה פשוט מה שנקרא אגרוף לבטן. Okay. עוד בעניין המצב הביטחוני, ערוץ החדשות I-24 News, מכירים את הערוץ? כן, ראיתי שם עלו ב... מהר לעלות בקמפיין, גם שילוט חוצות וגם חסויות בטלוויזיה, כיפת ברזל מול התקשורת העולמית. ניצול של הטיימינג, זה בעיקר כאילו... קלישאתי ברמה בית לחמית, זאת אומרת, מי לא אומר על משהו טוב היום כיפת ברזל? נכון. כן, אני חושב שזה מאוד בעייתי ברמה של המהות של הפרסומת הזאת, כי גוף תקשורת לא יכול להצהיר על עצמו כמגן? כלא אובייקטיבי, או כשלוחה של מדינה. מה שוב אומרים, כיפת ברזל מול כל התקשורת כיפת ברזל מול התקשורת העולמית. לדעתי, אין פה באמת, זה לא שהם באמת מגינים עלינו מהתקשורת העולמית. לא, אבל הוא צודק. עצם זה שהם מציבים עצמם, צודק, שמציבים עליהם לעומת התקשורת העולמית, שהיא כידוע... אגב, התקשורת העולמית עוינת, אין מחלוקת על זה בכלל. אני צופה המון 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 בשידורים, אין באמת, אתה יודע, הם משחקים את משחק המספרים, למי יש יותר הרוגים, ומזה גוזרים את הדעה. כן, כן. אבל שגוף תקשורת מראש יצהיר על עצמו כבולם התקשורת, זה אוטומטית פוגע במטרה שלשמה הוא התכנס, וזה להעביר מידע בצורה אובייקטיבית. להעביר את המידע, ולא כאילו להיות פילטר של מידע. לדעתי זה הרבה יותר תמים ממה שאנחנו מייחסים לו. הם פשוט ניסו לשלב את המילים כיפת ברזל. עכשיו נכניס משהו מאוד מאוד אקטואלי, שהוא כאילו עכשיו כולם מדברים על כיפת ברזל, כיפת ברזל, אז יאללה בוא נעשה מזה איזה משפט קופירייטרי וכיפת ברזל, לא באמת חשבו על המשמעות ואנחנו זה ופה ושם. עוד קמפיין שנולד בעקבות המצב הביטחוני, דלטה, בקמפיין מעברונים. מעברונים זה כשאנחנו נכנסים לאפליקציה ועד שהיא עולה, אתם יודעים על מה אני מדבר. הקמפיין נבוכה לשבת ליד השכנים כל ערב באותה פיג'מה, עכשיו בדלטה, 2+1 על כל פיג'מות הקיץ. יפה מאוד, יש גם מתבייש לרוץ ליד השכנות בפיג'מה הישנה, עכשיו בדלטה, 2+1, יפה מאוד. יפה, פשוט ונחמד. עובד.
שכנע. כן, כן. טוב, רוצה לספר לכם על אורל ביטן, שהיא קופירייטרית בכירה בענף הפרסום, היא מוכשרת מאוד ויזמה והפיקה, ואני מעודד הרבה כאלה, הפיקה סרטון חזק מאוד, שבו נראה איש חמאס שמאחל לנו היהודים את כל הכללות שבעולם. מי שרוצה לראות את הסרט הזה, מסר ליהודים הוא נקרא, כמובן נמצא בדבר המפרסם. לאט לאט, תוך כדי שהוא מדבר, הוא מקלל אותנו פשוט כמה שניות את הדברים הקשים ביותר, ולאט לאט נראים טוקבטים, טוקבקים ותגובות מהפייסבוק, והסתבר שכל הטקסט שלו הוא נלקח בעצם מטקסטים שכתבו ישראלים לישראלים, יהודים ליהודים בתקופה האחרונה, ועולה כותרת כל הנימר בסרט. ישראלים לישראלים ויהודים ליהודים, לא יהודים לערבים, אלא יהודים. לא, לא, לא. היא לקחה טקסטים של מלחמת האחים, בדיוק הדבר שדיברנו עליו, כל השיגעון הזה שקורה כאילו בגלל שאנשים חושבים אחרת לכאן או לכאן. היא לקחה את זה והפכה את זה כאילו ערבי אומר לנו, זה חמאסניק אומר לנו את זה, ואז זה מתיישב לך הגיוני. הקונספט הוא די לאלימות בתוכנו, יש לנו מספיק אויבים מבחוץ. זה חזק. חזק ובעיקר, כן. העניין. בעיקר עצוב. מה שמה שוב? אוראל ביטן. יפה. היא הייתה קופי בגיטן, במקן, והיא... יפה, יפה. מוכשרת. לסיום, חברים, יום רביעי, אך לא קשור בכלל למצב הביטחוני, ועידת נתח שוק וצרכנות של עיתון גלובס, ועידת מד, התקיימה. זו הוועידה שבה נחשף מדי שנה מדד המותגים של גלובס, ו... יוצא גם ספר אב קרס שמכיל מלבד את הדירוג של המותגים גם לא מעט מודעות קריאטיביות משובחות. אתה רואה? בזמן שנותר לנו אני אציין כמה מהבחירות. רגע, יש לי רק MTB אחד מרירות על ברמה. באמת, כי לי יש פאק אחד. אז רגע, אז אני אגיד, אני אציין מודעה אחת מהמדד ואז תיתנו בזה, בסדר? מודעה בולטת מאוד היא מודעה של, תאמינו או לא, דה מרקר, שכתבו ככה: שילמנו לגלובס, כי זה הרי המדד של גלובס, שילמנו לגלובס 16,000 ש"ח על המודעה הזו, כי אנחנו מאמינים שתחרות בריאה לעסקים. חזק. מאוד, מאוד. כן, ראיתי את זה אצלך גם. תן לנו מרירות לסיום, טל. קמפיין רדיו. אני חושב שהוא משודר גם, הוא משודר אצלנו. של מה נוספנו? לא, שבתחנות הרדיו האזוריות, מגעיל של הולמס פלייס, של אישה גונחת, שאתה שומע אותו, ואתה חושב שזה... זה פורנו, ואז אתה מבין שזה להתאמץ, אפילו אני לא טרחתי לזכור איך זה נפטר, כאילו, אבל זה מתחיל בגניחות אמיתיות. עכשיו, אם אני לא טועה, הייתה לזה גרסה באמת פורנואית ממש בהתחלה, וזה רוקח, לדעתי הורדה שם התנשפות אחת או שתיים וגניחות. הסוף הוא גולן, הרעיון הוא שהיא מתנשפת בגלל כושר ולא בגלל סקס. מה הרעיון? אפשר לחשוב. המוחות גאונים שיושבים בחדר כושר. אני חשבתי אתה מדבר על הומלס. לא, הומלס פלייס. זה נחות ודוחה, ואני לא מבין מי בכלל העלה את זה לשידור. זה גועל נפש, ואני מקווה שהוא יקבל את אות הקלון לסקסיזם לשנת 2014. כן, או שאורלי ויינרמן תעשה שם מנוי. למה? סתם, זה דברים כאילו שמאחלים. אביעד, אתה, יש לך משהו? בימינו. אביעד, יש לך מרירות, אמרת. לא, יש לי דווקא פרגון. לא? פרגון, פאק, דבר. יש קמפיין של דייט קוקה קולה. אם אתה ראית את זה שמוציאו, אני לא יודע, המון... ארסי קולה. לא, דייט קוקה קולה. שהם הוציאו בקבוקים בעיצובים שונים, שיש איזה, לא יודע מה, מיליון נגיד, סתם אני אומר, אולי זה אומר, אולי זה 100,000, לא יודע, עם עיצובים שונים לכל 100,000 הבקבוקים. אתה ראית את זה? יש על הילון שלטים של זה. לא, לא ראית. זה נורא נורא יפה, וחבל לי שזה כאילו הולך לאיבוד בגלל שכל דבר שהוא יפה ואסתטי, כאילו אין לו מקום עכשיו, אין מקום ליופי, כי אנחנו מוקפים בכיעור, אבל זה, גם הדבר הזה נורא נורא יפה, כי הבקבוקים עצמם נורא יפים, ו... וגם הקמפיין יפה, וזה נוגע לליבי שיש התייחסות לדברים כאלה דווקא בתקופה שהיא כאילו כל כך תכליתית ומחוספסת וגסה, וזה פשוט נורא יפה בעיניי. לא ראיתי את זה היום בבוקר בדרך וזה היה מהמם. לי חבל שהתקלתם אותי בשני קמפיינים שאני לא מכיר, ואני הולך לעשות בדק. כל היום אתה עסוק במדד מותגים שלך, כאילו זה הפארקינג לא יודע מה. ממזמז את הניירות. כל היום, קורא בתנך שלו, מדד המותגים. בסדר. טוב, גולן, תודה רבה. אמן, ביי. יאללה, ביי.